השיטה מתרסקת. אני לא בטוח שזה נכון מה שאתה אומר. אני חושב שכולם ידעו לפני תחילת הטופ 16 שאת המשחק בברצלונה, מכבי כנראה לא תצליח לנצח. אבל... סליחה שאני קוטע אותך פה, למה לא תנצח? הרי ברצלונה היא לא מפלצת השנה. אוקיי, ברצלונה לא מפלצת. השנה אני אתן לך נתון. ב10 שנים האחרונות ברצלונה הפסידה רק פעמיים בטופ 16 בבית. פעמיים. וגם זה היה במשחקים האחרונים שברצלונה כבר ידעה שהיא עולה להצלבה. תראה, אני חושב שהבעיה הכי גדולה של מכבי הייתה הרבע הראשון. מכבי תל אביב הייתה צריכה להגיע למשחק הזה ולטרוף את הרבע הראשון. לשבור את ההתקפה של ברצלונה. מכבי תל אביב לא עשתה עבירה אחת ברבע הראשון. לא, זה נתון מדהים. נתון מדהים, לא עשתה עבירה אחת, 7 מ-7 מהשדה לברצלונה. אתה לא יכול להגיע למשחק חוץ ולשמור. זאת אחריות לגמרי של גודס. זה שקבוצה לא עושה עבירה, אתה יודע, מאמנים לא צריכים להגיד לשחקנים לעשות עבירה רק ברבע האחרון כדי לעצור התקפה. הם יכולים להגיד להם גם ברבע הראשון, תרביצו מההתחלה. אני רוצה שתעשו עבירה. לגיא גודס יש פה חלק ניכר בהפסד של מכבי תל אביב, אין ספק. אבל הוא לא השם היחידי. הרבה שחקנים פשוט לא היו, בוא נגיד זה ככה. הדבר הכי מדהים הוא שכל הגארדים של מכבי ביחד קלו 17 נקודות, 4 גארדים. מדהים. זה נתון שאתה לא יכול להצליח להגיע למשחק חוץ כל כך קשה, ושכל כך הרבה דברים לא עובדים, ולנסות לנצח, כי זה לא יעבוד. שהגיע למשחק מגם, זה היה... ג'ו אלכסנדר. וסופו. אלכסנדר וסופו. חבר'ה, אני מציע, קודם כל, בואו נתקרר טיפה עם אלכסנדר, הוא אחלה... זה החתמה נהדרת, דרך אגב, זה החתמה נהדרת של מערך הסקאוטינג של מכבי תל אביב. גם יהיה ישראלי תוך חודש, שאין דברים כאלה. וזה מתאים לו להיות ישראלי כי הוא לא שומר. אתה צודק. הוא לא שומר. יש לו קצת בעיה בהגנה, אבל מכבי תל אביב חיפשה מין פורוורד חזק שייתן לה את מה שג'ו אלכסנדר נותן, והוא הוכיח, אני הייתי מאוד מופתע ממנו, בוא נגיד את זה ככה, והוא עשה יופי של משחק, אבל מכבי תל אביב צריכה לשכוח את המשחק הזה מהר ולהתחיל להתקדם הלאה. רק אם נחזור לעניין, יכול להיות שמכבי ויתרה על המשחק הזה מראש? לא, היא לא ויתרה, היא לא ויתרה על המשחק בראש. אם ראיתם את גיא גודס גם מתראיין במחצית, הוא אומר, הוא היה מאוד עצבני ואמר, אנחנו לא יכולים לנצח עם הגנה כזאת, והוא ידע. הדיון עוד פעם על פרגו חוזר, האם הוא צריך להוביל את הכדור או להיות סקנד גארד? האם הוא זה שצריך להתחיל את ההתקפה? עכשיו הוא גם סיגל עצמו כל מיני גינונים כאלה של, שמע, מופע אימים בסגנון שהוא לא מתאים לשום קבוצה. אני חושב שהדבר שהכי צריך להדאיג את מכבי תל אביב, זה לא שפרגו היה כל כך גרוע, אלא שפרגו היה כל כך כבוי. הוא זרק 4 זריקות לדעתי, או 5 זריקות כל המשחק. פרגו לשחקן צריך לזרוק לפחות 10 או 12 זריקות. ושפרגו לא זורק לך מספיק זריקות ונהיה כל כך לא דומיננטי. אבל בשביל זה הוא לא צריך להחזיק את הכדור, הוא צריך לשחרר לזריקות. אני חושב תראו, גודס דווקא הצליח דווקא די עם פרגו השנה. יש לזכור שפרגו שנה שעברה כמעט ולא שיחק בצ'סקה מוסקבה, הוא בא קצת חלוד. והוא נותן את הדברים שלו במכבי תל אביב, זה לא אותו שחקן של 2010-2011 אז במכבי תל אביב. צריך לזכור, זה שחקן שונה לגמרי. לדעתי הוא התבגר והוא עושה עונה טובה. אם כי היו משחקים לאחרונה שהוא חזר לעצמו. נכון, זה מה שאני אומר. הבעיה היא שפתאום אתה רואה משחק שהוא זורק 20 זריקות, ומכבי, כולם אומרים, הוא זורק זריקות מ-30 מטר, או פתאום שאתה רואה משחק כמו מול ברצלונה, שהוא לא זורק בכלל. זה משהו שם צריך להשתנות, אין ספק. בוא נדבר רגע על הסיכויים של מכבי, מדברים כבר על... שאיבדנו את התקווה לארח את המשחקים בהצלבה. הסיכוי לארח כאילו לקחת את אחד המקומות הראשונים הוא קלוש בהחלט. ואם יהיה לנו מזל, אז במקרה הטוב נקבל את צסקה. תראה, עכשיו, ואם נסתכל קדימה, מכבי תל אביב צריכה להיות מאוד מודאגת. מחכות לה 3 קבוצות פשוט נפלאות בבית המקביל, שאני לא יודע מי יותר נוח לקבל. לא, בוא נשים צסקה מוסקבה, אתה לא רוצה לפגוש אותה בהצלבה. זה בטוח. אתה לא רוצה? עדיף את פנרבחצ'ה. אתה חושב את פנרבחצ'ה? אני לא יודע בטורקיה עם אוברדוביץ' לפגוש את פנרבחצ'ה אולקר. את אוברדוביץ' כבר ניצחנו, כבר התגברנו עליו. אוקיי, ולפגוש את אולימפיאקוס עם ספנוליס, שדרך אגב אומרים כל פעם שאשתו, בשנה שאשתו יולדת. ואשתו בהיריון, אולימפיאקוס לקחה אליפות אירופה, או פעם אחת עם פנתנייקוס. אז צריך להיזהר גם ממנו. מה עם התקן תוך רחמי לאישה הזאת? למה לא סוגרים? ילד רביעי, הוא רוצה גם גביע רביעי, זה הגיוני. אבל בואו, לענייננו, מכבי כנראה תיקח את המקום השלישי, זה הדעה שלי. כי לאלבה 2 משחקים רחוקים ממנה, ופנתנייקוס רחוקה משחק אחד, שמצפה לה גם משחק נגד ריאל מדריד. לכן לדעתי מכבי תנצח את כל 3 המשחקים הנותרים למעט המשחק מול ריאל מדריד בחוץ, שכנראה היא תפסיד.
והיא תזכה במקום השלישי, והיא תצטרך לפגוש את אחת לפגוש את החבר, את היקמן, ידידה. אני לא יודע. לא? דרך אגב, אחרי המחזור הזה, שנשארו עוד 4 משחקים, 3 הקבוצות עם מאזן 8 ניצחונות ו2 הפסדים, אז אי אפשר לדעת מה יקרה שם. אני מאוד מקווה בשבילם שהם יקחו את אולימפיאקוס, כי לטעמי הם הקבוצה פחות טובה, אבל אין לדעת. שם בטוח, זאת אומרת, אם היתרון הוא של אולימפיאקוס, יהיה מאוד קשה. מכבי תלך ללא יתרון באיטיות, והיא תצטרך להתעלות ולעשות איזה נס מילאנו, או נס אולימפיאקוס. מכסת הניסים נגמרה כבר בשנה שעברה, אבל בוא נקווה. גם שנה שעברו אמרו את זה, לפני הפיינל פור, ובפיינל פור ראינו מה קרה, אז לך תדע מה יהיה. אבל באמת לא בנו קבוצה של מכבי למה שנקרא עד הסוף השנה. אומרים את זה כל שנה, אומרים את זה כל שנה, וכל שנה מצפים מכל מאמן להגיע. טופ 8, דאבל בארץ, הישג ענק לגיא גודס. אני חושב שזה הישג נפלא, טופ 8 ודאבל בארץ, זה הישג נדיר. אנחנו נודה לך, דרור. תודה רבה לכם. ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי עלילות סופו בעיר הגדולה. תודה.